מזמינה את המרצה הבאה, פרופסור אסתר שלי ניומן. אסתר שלי ניומן היא פרופסור חבר וראשת המחלקה לתקשורת ועיתונאות על שם נוח מוזס באוניברסיטה העברית בירושלים. היא כתבה מחקרים על אוריינות, מגדר, לשון ותקשורת, סיפורי חיים שהתפרסמו בכתבי עת בארץ ובעולם. מחקרה הנוכחי עוסק בצרפתים החדשים בישראל ומתמקד בשאלות של קשרים בין שפה ותרבות. היא תרצה היום על הנושא חדשות בלבוש ישן, שידורי הרדיו בערבית מוקרבית. בבקשה. תודה. ההרצאה שלי, תכף. נחזור לכותרת. ההרצאה שלי עוסקת בעצם בנושא שאנחנו מדברים עליו כל היום. אני לאורך כל ההרצאות היום, אני רושמת לי הערות שאני רוצה להכניס אל תוך הדברים שאני רוצה לומר, משום שההרצאה הזאת חוזרת אל הדברים שאמרה יהודית ואל הדברים שאמרה נינה. אם אתם לא רואים אותי זה בסדר, אני צריכה לעמוד קצת האצבעות. ובכן, כפי שאתם רואים, יש לנו פה טקסטים בערבית, אגב, זו ערבית טוניסאית, הטקסטים האלה, ובהרצאה הזאת אני רוצה לקשר בין שני הצדדים האלה, בין מצד אחד השפה ומצד שני העיסוק שלי בתקשורת. ואותי מעניינות החדשות, אלא מה, אין פה אינטרנט, אז סלחו לי והקשיבו לי כאילו אני גברת ג'קלין בחר. טום, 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 יש איזו מוזיקה, ואז כל ישראל מירושלים, רדיו ישראל בלערביה אל-מוגרביה, השעה ואחד לערוב, השעה ואחד לערוב, משאקום אחיר, ושבת שלום, היום, זה לא היה זה בשבת, אבל נניח שהייתי אומרת, אליום כ"ח בשבט, 17 בפברואר, ונבדר בלחברת, נתחיל בחדשות. אחת השאלות שאני רוצה לשאול כאן, זה באמת הקישור בין התוכן, ובין הצורה. מה זה חדשות ומה זה ערבית מוגרבית? שמענו הרבה על השפות האלה, ושמעתי וקראתי גם את דבריו של יוסי שטרית, שבעצם לא מדובר פה הרבה שפות, אבל פה מתייחסים אלינו כאילו יש רק שפה אחת, ערבית מוגרבית זו השפה שמרוקאים אמורים לדבר. תכף נחזור לשפה, מי מדבר אותה ולמה. אבל בואו נשאל מה זה חדשות. על פי ויקיפדיה, חדשות, כמו שאתם יכולים לקרוא, לא יכולים לקרוא, רכיב ענייני השערה של מערכות תקשורת המופצת והמשודרת, בעיתונות הכתובה, ברדיו, בטלוויזיה או במרשתת. בעבר החדשות הופצו מפה לפה, מפי השמועה, וכיום לעיתים בתפוצה בין אישית, דרך דואר אלקטרוני או פרסום ברשתות חברתיות, ובלוגים. אספתי עוד כמה הגדרות אחרות. חדשות הן משהו שאומר לקורא להגיד, שגורם לקורא להגיד וואו, זה חדשות. או מאותו אתר, כאשר כלב נושך אדם, אלה אינן חדשות. כאשר אדם נושך כלב, אלה חדשות. חדשות זה מה שמישהו במקום כלשהו רוצה לדכא, לא להשמיע. כל היתר זה רק פרסומת. ובכן, חדשות זה כל דבר שמעניין, שמתקשר אל מה שקורה בעולם, שקורה באזורים ובתרבויות שעשויות להיות מעניינות לקהל שלך. ועוד ציטוט אחד שאני אוהבת, שים את זה לפניהם, ענח את זה לפניהם בקיצור, כדי שהם יקראו את זה, בבהירות כדי שהם יעריכו את זה, באופן ציורי כדי שהם יזכרו את זה, ומעל הכל במדויק, כדי שהם ילכו לאורו. ובכן, אז מה בעצם יש לנו בחדשות במוגרבית? אז עשיתי מה שעושים חוקרי תקשורת, והקשבתי שבוע שלם לחדשות, 7 ימים, ובואו נראה מה יש לנו. אז הנה, ביום ראשון לפני שבועיים
התוכנית משודרת, כפי ששמעתם, אני מקווה שהבנתם, ברבע לאחת כל יום, כולל שבת. ביום ראשון היו לנו חדשות חוץ ופנים, זה היה ענייני חדשות, זה היה המסע של אובמה, סליחה, של נתניהו לארצות הברית, היה לנו קצת אוקראינה, היה קצת כל מיני נושאים שקשורים בחדשות העולם. ביום שני כנ"ל היו לנו חדשות חוץ ופנים. ביום שלישי היו רק 5 דקות של חדשות, אחר כך הייתה שיחה בענייני מסורת, הרב משה מלול נתן דרשה על נשים צדקניות במקרא. ביום רביעי הייתה תוכנית מוזיקלית, ופרט לפתיח שקראתי לכם, שאמרתי לכם, ולסיכום שנגיע אליו בסוף, כל היתר הייתה תוכנית מוזיקלית. ביום חמישי חדשות חוץ וחדשות פנים, ביום שישי קבלת שבת, מוזיקה, פרשת השבוע. ביום שבת עיקרי החדשות, אחר כך היה מה שהוגדר כפולקלור, והיה דיסק של אשקלון, של מישהו בשם יוסף חימה, שבין יתר השירים שר את דור בהשי בני. ואז אני שואלת, האם אלה חדשות? האם הדברים האלה הם דברים שאנחנו באמת לא יודעים, שאלה דברים שגורמים לנו כשומעים, למי שמבין את זה, לומר וואו, את זה לא ידעתי. כן, זה קשור לתרבות, אבל האם זה באמת חדשות? אני לא בטוחה. שאלה אחרת היא שקשורה לאותם נושאים שדוברנו עליהם במשך כל היום, בעיקר בשני המושבים האחרונים, מי צריך את החדשות האלה בתור החדשות? בתור משהו שלא ידענו את זה קודם. את כל הדברים האלה אי אפשר לשאול מבלי לדון במקומה של הערבית המורבית, ופה אני מדברת על הערבית היהודית, ואני אכלול בתוך זה ככה בשוליים גם את הטוניסאית, למרות שאנחנו לא מבינים אלה את אלה לגמרי, אנחנו הטוניסאים את המרוקאים לא לגמרי, אבל מה המקום של הערבית המורבית במארג הלשונות בישראל, וגם תפקידה של המורבית בקרב יוצאי מרוקו בישראל. וכאן אני חוזרת, היו הרבה דברים שחזור אל הדברים שאמרה נינה לגבי החקיתיה. ובכן, איפה משודרות החדשות האלה? עד היום החדשות האלה משודרות ברדיו רקע, רשת קליטת עלייה. כיום, וזה שוב מויקיפדיה, משדר הערוץ, זה התחיל ב-1948, הערוץ הזה, זה היה דרך הסוכנות, זה היה כל ישראל לגולה. ב-1948 התחילו חדשות ביידיש, והם נועדו לעולים בקפריסין, לאלה שהיו במחנות בקפריסין, ואחר כך לעולים השונים שהגיעו לארץ, ולאט לאט הצטרפו שפות נוספות אל מאגר ליידיש. התחיל ביידיש, אחר כך היו לנו גם אנגלית, צרפתית ולדינו, בפרסית מאז 1949, בספרדית מ-52, רומנית והונגרית מ-53, רוסית מאז 58, מוגרבית מאז 58, ועד היום התוכנית הזאת משודרת אחת ליום ברבע לאחת. יאמרו, אומרים, שהיו פה, יש אולי כיפוח. אגב, כמו שאתם רואים למטה, בשורה האחרונה, שהשידורים בטיגרינית היו מ-1985 עד 2014, בתתית, אני לא זוכרת מאיזה מקום זה, סליחה, עם התתים, דוברי התתית, פולנית, תימנית ועברית קלה נפסקו במהלך השנים מחוסר מאזינים. בשנת 2002 נחנך אתר האינטרנט של התחנה שהחל בשידור חי 2 לאחר מכן, כך שהיום אפשר לשמוע את החדשות, גם את אלה של כל השבוע שעבר, אם היה אינטרנט יכולנו לשמוע. מכל מקום, אנחנו יכולים פה לראות שיש פה ייצוג של קבוצות שונות של העולים שהגיעו לישראל, של אנשים שסביר להניח שבתחילה היה להם קשה מפני שהם לא הכירו את העברית, לא הכירו את השפה והיו זקוקים לתיווך כלשהו בין שפת האם שלהם, השפות שאיתן הם באו, עד אשר למדו עברית ויכלו להשתלב ולהקשיב לכל ישראל בשפה העברית. האם זה נחוץ עד היום? כמה מאזינים יש לתוכנית הזאת? אתם יודעים? לא, אבל אף אחד לא יודע. כי לא עשו סקרי דעת קהל. שאלתי את זה גם את מי שעובדים שם, גם בכל ישראל, ברשת רקע אין סקרי האזנה.
הדבר היחיד שיודעים זה שמדי פעם שיש מכתבי קוראים, יש פניות של קוראים, אבל כמה, האם יש הצדקה לחדשות? מפרקים הרי את רשות השידור, אני לא מציעה לפרק את זה, אני לא מציעה להפסיק את זה, אבל אני רק מנסה להגיד שלא בהכרח מה שמשמיעים לנו זה חדשות, וזה צורך בחדשות, אולי הצרכים כאן הם מסוג אחר. יש כל מיני שינויים, אתם יודעים, היו פעם התוכנית שודרה בשעות סבירות, סבירות שאנשים גם יהיו, לא רק פנסיונרים אולי שיושבים בבית ברבע לאחת, אבל היו גם, התוכנית שודרה פעמיים ביום, ועכשיו זה רק פעם אחת ברבע לאחת. ראיינתי שניים מהשדרים, דוקטור משה כהן, שאני אזכיר אותו בהמשך, שהיה אחד מאלה שעבדו בתוכנית הרבה זמן, הוא דיבר על כך יש צורך בחדשות, יש צורך בהעברת מסורות, בהעברת המוזיקה, בהעברת התכנים התרבותיים של הקבוצה. נושא נוסף שהוא הזכיר שהוא מאוד חשוב ולא שמעתי אותו עכשיו בתוכניות האחרונות, זה הנושא של מיצוי זכויות, שיהיה איזשהו ערוץ שבו אנשים בפריפריה שאולי לא יודעים עברית מספיק טוב, יהיה להם גם מקום שבו יוכלו לשמוע מהם הזכויות שלהם, יוכלו לשאול ולשמוע. אבל היום, כפי שראינו, אין את זה. יש גברת ג'קלין בחר, שהיא בעצם עושה הכל. היא העורכת, היא המקליטה, היא המראיינת, היא המגישה, היא עושה הכל. כולל, אני מניחה, גם להדיח את הכלים ולשטוף את הרצפות שם. אבל כל הדברים שהיא עושה, אגב, גם בתוכניות, בשפות האחרות, נשאר עובד אחד שעושה את כל העבודות. והיא משתמשת בכוחות שמועמדים לרשותה, כמו למשל הרב משה מלול, שמוכן לתרום מזמנו ולהגיש תוכניות, להסביר על פרשת השבוע ולתת דרשות בתוכנית הזאת, והיא שמחה לארח אותו. היא גם מראיינת תוכניות, למשל התיאטרון המרוקאי כשהיה, אני עוד אדבר על זה, ועוד יוצרים אחרים, מוזיקאים, היא מביאה לתוכנית שלה. אם כך, אולי ננסה לראות מי יכולים להיות האנשים האלה שבעצם צורכים את השידורים האלה. מי הם הדוברים? כמה יש לנו דוברי מרוקאית? אולי מישהו יודע? ומה זה נקרא דובר מרוקאית? זאת שאלה שבעצם לא שואלים, גם לא שואלים לגבי שפות אחרות. כי כמו ששמענו עכשיו מה שיהודית סיפרה לנו, שיהודית, המחקר שהראתה לנו, עד כמה הערבית המרוקאית או הצפון אפריקאית בכלל, באמת כלולה בתוך העברית, הופכת להיות לחלק מהעברית העכשווית בישראל, אני לא רוצה לאפיין אותה במילים אחרות, אבל רק להגיד העברית העכשווית בישראל, יש הרבה השפעה של השפות הערביות יהודיות, אבל כמה אנשים אנחנו יכולים לומר שהם חד לשוניים ושהשפה שלהם היא מרוקאית? אני לא יודעת, כמו שאמרתי, אני לא יודעת, אבל אם ננסה לחשוב על מאפיינים של קהילת הדיבור, קשה גם לדבר על קהילת דיבור אחת, אז אני אדלג גם מה זה קהילת דיבור. אבל אם נחשוב על ההיסטוריה, אנחנו יודעים במי מדובר. העולים היהודים שהגיעו מצפון אפריקה, ממרוקו, אנחנו מדברים על 300,000, 250,000 אנשים שהגיעו מצפון אפריקה לארץ, או אולי זה המספר שלהם היום. הם דיברו ערבית גם, הם דיברו גם ערבית יהודית, אבל כשהם באו לישראל ולמקומות אחרים חלו שינויים. אם אנחנו נסתכל על מרוקו, יש עדיין לפי אחת הרשימות 8,900 דוברים במרוקו יהודים, אבל מאחר ואנחנו מדברים על אזורים מאוד רחבים, ובכלל השאלה עולה אם יש דבר כזה של יהדות מרוקו, זה ויכוח שהגיע הבוקר, שעלה הבוקר, מדובר על דיאלקטים שונים, דיאלקטים רבים מאוד, על אזורים שונים, אנחנו לא מדברים על שפה אחת. ואותם תושבים שעדיין, יהודים שעדיין גרים במרוקו, ז'קלין בחר, שהיא עכשיו המגישה של החדשות בערבית מוגרבית, אמרה לי שבעצם גם במרוקו,
אני מביאה דברים בשם אומרם, אין לי הוכחה לזה. גם הערבים היהודים שנמצאים במרוקו בעצם מתחילים לנטוש את הערבית יהודית, ובמקום זה הם עוברים גם לדבר בניב המרוקאי המוסלמי ולא בערבית היהודית המרוקאית. בצרפת אני חושבת שקוראים לה הרבה יותר ללונג דאונט מאשר שפה שממש משתמשים בה בצרפת, הערבית היהודית. בישראל, כמה אנחנו צריכים להזכיר אלה לאלה את אמא אל דברי איתי באוטובוס ביידיש, או מתדהס אל דברי איתי בערבית, זה גם דברים שאני אמרתי לאמא שלי. הרתירה הזאת מהזיהוי הסוציולינגוויסטי, מהזיהוי החברתי עם קבוצה שאיננה גבוה בהיררכיה, הביאה אותנו גם לנטוש את השפה הערבית. אבל אנחנו יודעים שזה לא רק אנחנו. זה לא רק אנחנו מבחינה, לא רק אנחנו הצפון אפריקאים, אני מתכוונת, גם דוברי שפות אחרות נטשו את שפותיהם שלהם עקב הלחץ הישראלי לאחד לשוניות, והעברית בעברית, פרט לכמה שפות אחרות. סליחה. המספרים האלה, כשאנחנו מסתכלים על המספרים של 200-300 אלף דוברים של מרוקאית, אנחנו, ואני אומרת מרוקאית באופן מאוד כללי, המספר 300 אלף מופיע בסקרים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בסקרים אחרים המספר מופיע רק 200 אלף, אבל רמת הרהיטות מאוד לא ברורה. האם אדם שיודע, שמבין כמה מילים, שיודע שאומרים סחינה, שמדבר, שמבין את הסבתא שמדברת איתו, נחשב דובר מרוקאית או לא? ומצד שני, גם אותן סבתות וסבים שהם ילידים, דוברים ילידים של ערבית מרוקאית, האם הם אינם יודעים עברית? האם הם משתמשים בשפה הזאת רק בלית ברירה? אני לא בטוחה, זה נושא שצריך לחזור ולחשוב עליו. כשאנחנו מסתכלים על, סליחה רגע, יש לי גם את קנדה, אבל אני לא יודעת לגבי קנדה, אם כי אני מניחה שזה יותר קרוב למה שקורה בצרפת, משום שהקהילה במונטריאול, אם אנחנו מדברים על 15 אלף, אולי 20 אלף יהודים מרוקאים בקנדה, ההגירה הייתה של אנשים צעירים ומשכילים, וכמו שכבר שמענו היום, החינוך היה בין יתר הדברים ש... קטע את הקשר בין המסורת היהודית ערבית לבין המודרניזציה שהתפרשה כצרפתית. להיות מודרני זה לדעת צרפתית, זה ללכת לבית ספר צרפתי ולא להמשיך עם הערבית היהודית. ברוב המקרים יש לנו משכילים, יהיו לנו משכילים, אבל עדיין טוב, הוויכוח על כזס, למשל על דוד כזס, היה אחד מאלה שראו, אוקיי, להיות מתורבת זה להיות צרפתי, ושמענו על זה היום. כאשר אנחנו חושבים מהו, מנסים לחשוב מהו המעמד של השפה המרוקאית בישראל, ואנחנו מסתכלים על, בספרו החדש של ברנרד ספרולסקי, The Languages of the Jews, הוא מביא מספרים, המספרים האלה של 200 אלף, והוא מגדיר את הערבית המרוקאית כערבית, כשפה שנמצאת בתהליך של גבירה. הוא קורא לזה בתהליך של גבירה משום שהוא משתמש במדרג של ג'ושוע פישמן לגבי החיות של שפות, מדרג של העשר, כאשר אחד זו השפה הלאומית, עשר זו שפה שאין כבר דוברים חיים, אבל כאשר לשפה, כאשר בשפה מסוימת הדוברים הילידים הם כבר מעבר לגיל הפריון, אז בעצם אנחנו מדברים על שפה שנמצאת בתהליכי גבירה. על פי המדרג הזה היא בשמונה, וזהו השלב שבו מוגדרת הערבית המרוקאית בישראל. כמובן על אידיאולוגיה אין מה להרחיב, אנחנו יכולים לראות את ההבדל בין שנות ה-50 והאידיאולוגיה של כור היתוך של עברית בעברית לעומת מה שקורה היום, שזה הרב תרבותיות והפתיחות לשפות אחרות. ואם אנחנו מדברים על שפות אחרות, אני רוצה רק להעיף מבט מאוד קל
על מה האקולוגיה הלשונית בישראל, כלומר איך השפות חיות אלוהים זו לצד זו. אז יש לנו את העברית, יש לנו את הערבית, יש מעבר לשתי השפות האלה, העברית, השפה הרשמית שלנו, הערבית, השפה הרשמית, אבל שאף אחד לא מתייחס אליה ברצינות, הערבית הפלסטינית, אני מתכוונת, שהיא ערבית, סליחה, שהיא שפה רשמית, אבל היא לא, באופן מעשי, היא לא השפה הרשמית בישראל, לעומת האנגלית, שהיא לא שפה רשמית, אבל באופן לא פורמלי, היא השפה הרשמית בישראל. מעבר לשלוש השפות האלה, יש את הלשונות האירופאיות, שזוכות ליוקרה. לשונות אירופאיות, אם אנחנו לוקחים את הספרדית, אנחנו מדברים על רוסית, אנחנו מדברים על פורטוגזית או שפות אחרות, כולל צרפתית כמובן, ומעבר להם יש לנו גם את לשונות היהודים, שכפי שאנחנו שומעים פה, גם מחקתיה וגם שפות אחרות, השפות האלה הולכות וגוברות. השפות היהודיות זוכות לתחייה, אבל תחייה שאולי יותר אקדמית. אם ניקח את היידיש למשל, יש לה תפקיד או יש לה חיות יותר מאשר לשפות האחרות. אבל כשאנחנו מסתכלים, חוזרים אל המרוקאית, אל המרוקאית היהודית, בתור אחת השפות היהודיות בישראל, מן הראוי להסתכל בעצם ולראות מהם הפרקטיקות הלשוניות שעדיין משמשות פה בארץ. אז ראינו את החדשות. זה סוג אחד של יצירה שאנחנו, סליחה, של שימוש בשפה, שכאמור אינני יודעת עד כמה הוא אמיתי מבחינה זאת שיש לו קהל ואיננו רק איזשהו היבט פוליטי. כשאנחנו מסתכלים על הערבית, זה דבר שהוגדר במקומות שונים, הערבית היא שפת הלב, היא שפת השפה שבה אנחנו אוהבים את בני המשפחה, זו השפה שבה אנחנו מקללים, שבה אנחנו קוראים את האוכל, שבה אנחנו מפייטים. אבל האם היא שפת הלב רק בפריפריה, או שמה גם בערים וגם במעוזי הישראליות, עדיין אנחנו אומרים נשמה, אבל לא רק מתוך חיקוי, אלא אנחנו עדיין אומרים כבדי וכברה, גם כאשר אנחנו מדברים עם המשפחות שלנו, במקומות שלנו. הפיוט, זו שפה מאוד מעניינת, השאלה היא עד כמה יש יצירה חדשה, של פיוטים במרוקאית. לא שימוש ולא חזרה אל מה שהיה. יש לנו כמובן גם את השאלה המגדרית. זה בלט אתמול בקונצרט היפהפה ששמענו, אבל כל הנגנים היו גברים. כמובן, זו שפה של תפילה. הפיוט הוא חלק מהתפילה, והנשים עדיין מודרות, גם אם לא באופן רשמי, אז אולי הבית, המטבח, הלב, זו המרוקאית של הנשים, אבל בפיוט עדיין יש מרוקאית של גברים. אנחנו גם מודעים לערבית המרוקאית כסמן רדתי בתרבות הפופולרית. אם אנחנו חושבים על תוכניות טלוויזיה פופולריות ישראליות כמו הבורר, כמו משפחת זגורי, כמו תוכניות אחרות בהם הדימוי של הארס, הדימוי של הפרחח המזרחי מזוהה בדרך כלל עם מרוקאיות, עם מבטא ועם במבטא ובמילים מרוקאיות. יש לנו את התיאטרון, התיאטרון אל מגרב, יש לנו קומיקאים, יש לנו סיפורים ביוטיוב. מי שראה, מי ששמע את הסיפור שמוגדר כששולחים אותו קורע מצחוק, מעשה בחמישה בלונים בערבית מרוקאית. אבל למה זה מצחיק? זו שאלה שאני גם שואלת עצמי, מה מצחיק בזה? זה מסופר במבטא מרוקאי, אוקיי? כן, אבל אם זו שפה מצחיקה, האם אנחנו חוזרים לעניין הזה שהשפה מתה מצחוק? לא, אבל הוא מאוד הכחיך את זה. נכון. הסיבה היא לא לשונית. אוקיי, גם הסיבה היא לא לשונית, ודאי שלא, אבל אני לא מדברת רק על השפה, אני לא מדברת פה אך ורק על המרוקאית כשפה מבחינה בלשנית, אני מדברת על המרוקאית והמקום שלה והמקום שלה במדרג ובמעמד של השפות השונות וגם הסטריאוטיפים העדתיים שיש לנו בישראל.
אוקיי, אנחנו נגיע גם לזה. כאשר אנחנו חושבים על, על אולי כוחות חדשים שמצטרפים אל דוברי המרוקאית בישראל, אנחנו אולי יכולים לראות את הצרפתים החדשים. אבל הם לא מזדהים איתנו. הם לא רואים את עצמם, אני חושבת. אני לא בטוחה. אבל לא נראה לי שהם רואים את עצמם כמזדהים, הם מזדהים אולי יותר עם המעמד הביניים, עם המידל קלאס הישראלי, מאשר עם הצפון אפריקאים שעדיין, עם הצרפוקאים שעדיין נמצאים פה. חשבתי שזה... אוקיי, בסדר גמור. תלוי במה, בחינות שלהם אנחנו מבינים הרבה. החבר'ה שבאים בצרפת, הם דברים צרפתית, אז מכל, אבל בחינות שלהם אנחנו מבינים. גיסי שגר בשכונה, אחותי גרה בשכונה בהר חומה, היא גרה בהר חומה ויש להם שם הרבה צרפתים חדשים, ושאלתי אותו, הם הולכים לאותו בית כנסת, איך הם מסתדרים איתם? זאת אומרת, לא, הם שומרים את עצמם לבד, הם חושבים שאם הם מדברים צרפתית הם הופכים להיות אירופאים, אבל הם לא. בכל מקרה, מרוקאית הם לא מדברים, מה שהזכרתי קודם, המרוקאית זה la longue d'ont, זו שפה שלא מדברים איתה, לא מדברים בה. או כמו שאמרה לי אחת המרואיינות שלי, שאלתי אותה, את יודעת ערבית? Je parle arabe de cuisine. זה בסדר, אבל לא יותר מזה. אם כך, בוא נחזור לשאלה, בשביל מה או בשביל מי השידור הזה במוגרבית? האם זה לשימור מקום פוליטי במרחב הציבורי? האם יש פה עניין של תחרות עם קבוצות מאגרים אחרות בישראל? אם יש לנו חדשות ברוסית, אז למה שלא, אם לרוסית יש מקום, אז למה שלא יהיה מקום גם לערבית המוגרבית? האם יש לנו תחרות עם שפות יהודיות אחרות, כמו היידיש? או אולי אנחנו מדברים על מדיה דיאספורית, ופה אני נכנס לשוב ויכוח שעלה פה, האם פה מדובר בדיאספורה ובחברה ערב תרבותית, סליחה, טרנס גלובלית, אבל אני לא בטוחה שזו מדיה דיאספורית, משום שאם אנחנו חושבים על ה... על המושג הזה, אם יש דיאספורה שהיא צפון אפריקאית, אבל השפה שמדברים בה היא שפה שמדוברת רק בישראל, לפי מה שהראיתי כאן. אם בצרפת לא מדברים במרוקאית המוגרבית שלנו, אם במרוקו בקושי מדברים, בקנדה לא, אז בעצם אז איזו דיאספורה? זה אנחנו מדברים עם עצמנו. ואולי אנחנו מנסים לחזור ולהחיות את השפה, והפעם לכבודך, זה אהבה. סליחה רגע, אוקיי, אולי זאת נוסטלגיה, ואם אנחנו מדברים על נוסטלגיה אנחנו צריכים לזכור כמה דברים מאוד מרכזיים לגבי נוסטלגיה. קודם כל, הקשר בין נוסטלגיה לבין היחיד והקולקטיב. נוסטלגיה מהווה מרכיב מרכזי בין היתר גם בזהות קולקטיבית שלנו, כשאנחנו חושבים על ה... אז זה לא רק על המקום האחר, אלא גם על הזמן האחר שבו היינו אחרים. מה שאני רוצה לדלק כאן, כי אני רוצה להגיע לנקודה האחרונה, זה שהמתח הזה בין העבר המדומיין של משותף לבין ההווה, זה סוג של נוסטלגיה שבעצם מתייחסת גם לעתיד, אבל איננה מבקשת לבנות מחדש את העבר המיתי, אלא ליצור איזושהי התייחסות או איזושהי בנייה על זיכרון משותף שלנו. ואיך אנחנו עושים את זה היום? בין היתר על ידי קבוצות שמנסות ללמוד ערבית מוגרבית. זה בשבילך זה עבר. במרכז מורשת צפון אפריקה פתחה קורס בערבית מרוקאית, ולימד את זה דוקטור משה כהן, שיופי של מורה. היינו 8 תלמידים, 5 גברים, 3 נשים. מה שמאוד הפתיע אותי זה לראות שהיו לנו 4 צעירים, אחד מהם סטודנט שלך, אופרה. חומר הלימוד שלנו היה טקסטים מסיפורי מעשיות, פיוטים, וגם פתגמים, אבל לא למדנו ממש לדבר. והעניין, ומה שבלט מאוד, זה היה הבדל בידע של התלמידים. בעוד שהמבוגרים ידעו לדבר ויכלו לזהות את המילים ולהבין, הם לא ידעו לקרוא.
מפני שלמדנו לקרוא, תכף אראה לכם טקסט. הם לא ידעו לקרוא, אבל יכולנו ללמוד. הצעירים לעומת זאת באו ללמוד משום שהם אמרו, אנחנו רוצים לחזור אל מה ששמענו, את הסבים שלנו. אבל הם לא ידעו לא לקרוא את הערבית היהודית, וגם לא בהכרח להבין כאשר קראו את זה. אם כך, למה הצטרפו? אלה סוגי נוסטלגיה. זה מה שבלבלתי פה את השקפים. בכל מקרה, הנה דוגמה, כי אני יודעת שאין לי זמן, זה רק דוגמה לפני הסיכום. זה למשל, ארדה דעס, ארס, אמן מעה זרש. מדמוזל זרש מן שבדי מענד הלאבו לאום, די ארדו ליין צבת מליוח הפגר פזנקה, לא חשוב, זה תיאורים יפים של המן, שמחה להזמין אותנו, יעמלו לה פלעס ג'יאלה מה מסיוע אמן. ומהצד השני, מדמה מדת אמרת אמין אל קמרה, ענדה פרחה ג'י ותחדרו, שבואו בבקשה לראות לחתונה של בנה המן שעומד להינשא למדמוזל זרש. זו הזמנה עיתולית שהובאה לנו על ידי המורה שלנו, הוא לא אמר מאיפה זה הגיע, אבל ראינו טקסטים כאלה, סליחה? מדמוזל זה כמו כאן? מקזבלנקה. מקזבלנקה. יש הרבה מילים צרפתיות. מדמוזל זה יהיה? גם מסיו, גם מסיו, יש פה את מדמוזל ג'רש ומסיו אמן ומדאם עמידתה. משתמשים בהם. בטח. סליחה, בטקסט פרודי, שבקזבלנקה הייתה תערוכה, כן. תערוכה, שנות ה-20 וה-30, וחיברו הרבה טקסטים פרודיים. נכון. על המן, גם על ההשכבה להמן, גם על החתונה המזומיינת להמן. או כן. טקסט בכדורכת שגם אני לימדתי את משה כהן. שמחה ללמוד מאוד מאוד מורים. אגב, פה בין השירים שאומרים שישירו עליו קינות וכולי, אבל אני לא אקרא לכם את כל הטקסט, כי זה לא כל כך משנה. אם כך, אם אנחנו מגיעים לסיכום, אחרי הדברים שאמרתי שהם יותר שאלות מאשר תשובות. אם כך אני רוצה לדעת, זה דברים שהם מעניינים עדיין לשמוע, האם השידור הזה במוגרבית הוא אנומליה היסטורית, שפעם היה צריך אותו, אבל היום מסיבות פוליטיות ואחרות לא מורידים אותו. האם יש לערבית המוגרבית פוטנציאל, וזה אני חוזרת גם אל מה שנינה אמרה, שזה פוטנציאל לרוגן הזדהות של בני הקהילה, של יוצאי מרוקו בישראל עם התרבות שלהם. האם יש לנו פה התחדשות או הסתגרות? זו שאלה פתוחה שגם אהרון ממן במאמר שלו שכתב קרא לו כן, מדוד בוסקילה עד אשר כהן, שירת הברבור ותחייה. השאלה הזאת אני חושבת עדיין פתוחה, ואם נשמע, אם נקבל את דבריו של יעקב שווקה וגם את דבריה של נינה, שהשפה מתה מצחוק, אז בעצם אנחנו מדברים פה על הסוף. אם כך, מילות הסיום שלי. סנאטו כל ישראל בלערבי אל מוגרביה, חתה תרשעות שמונה פלווחד אלו רוב. שלום מירושלים. תודה לכם. תודה רבה לפרופסור אסתר שלי ניומן. אני פותחת את הדיון לכמה שאלות. עד השעה 7 יש לנו כמה של זמן קצר. אחרי כן יש הודעה של ראש המכון. כן, בבקשה, פרופסור שטרית. כן, שהגיוס בבתי לא יכול להתקיים בחמש דקות ולא בעשר שעות. זה הדיון שהוא בלב כולנו, כל מי שעוסק בדקר הזה. יש לנו תקוות, אבל בעיקר יש לנו אשליות, שאנחנו יכולים להחיות שפות שעשו הכל כדי להרוג אותנו. אנשים ופוליטיקות עשו הכל, ולא רק בארץ, גם בצרפת, גם עליין, גם הכל. אנחנו צריכים לחשוב על עצמנו בתור אנשי אקדמיה, מה התפקיד שלנו. כל אחד יכול לקבל את הדיסטוריה של עצמו לאיזו שפה שהוא רוצה. השאלה שאנחנו משאלים, מה אנחנו בתור אנשי אקדמיה שמודעים לבעיות האלה, יכולים לתרום כדי
שבאחד הימים, אם מישהו רוצה להחיות, ואם היא רוצה לקום לתחייה, כי יש גם תחיית מתים של שפות, עובדה העברית. אבל בשביל זה צריך, אלי עזר בן יהודה ועוד בעיקר אוכלוסייה... זהו, רציתי להגיד, במקום אלי עזר בן יהודה, יש לנו יוסף שטרית. בעיקר אוכלוסייה ופוליטיקה ואידיאולוגיה שרוצה להחיות אותה. מילה אחת, כל התפקיד שלנו במחקרים שאנחנו עושים, מלבד המחקר המדעי, הערך החברתי שלו זה ליצור את המצב התודעתי, שדבר כזה קיים, שזה לא ייכחד. ברגע שהתודעה לקיומם של השפות, של תרבות, ברגע שהתודעה נכחדת, אין יותר מנוס מאשר החדה מלאה. התפקיד העיקרי של כל האקדמיה שעוסק בזה זה להמשיך בקיומו של מצב תודעתי בשפות האלה קיים, ושל ניתן עדיין לקיים אותו. אני רוצה רק להעיר דבר אחד, להעיר אליך דבר אחד. אמרת שבעיקר אשליות שאפשר להחיות שפה שניסו בכל כוח להרוג אותה, אבל בל נשכח שגם אנחנו דוברי השפות האלה הרגנו את השפות האלה מרצוננו. בל נשכח שאלה שבאו לכאן לארץ, אולי כל אחד רוצה, אבל זה איננו הפרטי. אנחנו, זה לא הבעיה. לא, אבל אני מסכימה איתך לחלוטין. הבעיה של שפה היא בעיה ציבורית. היא לא בעיה של אדם ואחר. שפה, אם אין לה דוברים, לא קיימת. נכון. גם אם אתם שכחים לדבר 100 שנה. כן. כן, בבקשה. אני חושב שמעבר לאקדמיה צריך גם את האנשים שמנגישים את זה לעם, עממיות. ואז שם זה באמת סיפור, מה שאנחנו עשינו בזמנו להקל שפתיים, לאחר שהמוזיקה הזאת כמעט מתה, והשפה הזאת כמעט מתה, הגשנו את זה אבל בצורה העממית של המקום. ואז פתאום זה התחיל להתפשט בכל הזה, ופתאום התחילו להחזיר את הטקסי לינות, הקימו פתאום אולמות מיוחדים לחיטות, שזה לא היה, זה כבר נעלם, יש מלבישות מיוחדות, יש כאלה שעושים עוגות מיוחדות לזה, יש די-ג'יים ויש מלא להקות, ויש מוזיקה שפשוט קולטת ונקלטת על ידי העם, ועשינו גם מלא הצגות, כמו ששמעתם קודם, בספר מרוקאית, מילאנו, צריכנו למלא אולמות, בכל, כמעט כל עיר שהגענו, 500 ו-400 איש שבאו, לא כולם דוברים פרפקט, אבל לפחות רובם מבינים את השפה. אני חושב שצריך באמת לשילוב בין האקדמיה לבין אלה שהנגישו את זה לעם. אחרונה חביבה, יהודית אנשקה? אני רוצה להגיד... תגיד יוסי, אל תתני לו ללכת. יוסי, לא ללכת. אל תלך, יוסי. אני לוחץ עלינו מחר עד הסוף, אז שתתנו לנו ללכה שלו. אסור לברוח, כי מתבקשתי להודיע. רגע, לא, לא, יהודית, אני רק רוצה להגיד משהו. אחרי שאנחנו נסיים את השאלות, כאן יש לנו הפסקת התרעננות בקפיטריה, ואחר כך יש לנו פאנל של דיון של סופרים ומשוררים שיעסוק בדיוק בשאלות האלה שעולות כאן, של זהות וחיפושי זהות בתוך היצירה של של אומנים ישראלים ממוצא צפון אפריקאי, ואני מפצירה בכולם להישאר. יהודית, סליחה. ותזכירי גם את ההסעה. רגע, גם ההסעה מחר בשעה 7 לחיפה יוצאת בדיוק בשעה 7 מפינת קקל לאוסישקין. סליחה, יהודית. אני רוצה להעיר הערה שקשורה למה שיוסי אמר. טוב, נו, אתם לא רואים. פרופסור שטרית, יהודית מדברת אליך. אני רוצה לומר לכם שאני עושה מחקר בפריפריה מאוד נרחב מן הצפון ומן הדרום. הערבית הזאת קיימת אצל סבתא, בנים, נכדים, מדברים בערבית הזאת. לא נמצאת. אנחנו נמצאים כאן מרוחקים מזה, היא קיימת, שומעים אותה, מדברים איתה, אולי לצורך המשפחה. עכשיו, הייתי גם בהילולה של הבבא סאלי, יש שירים חדשים, כן? יש שירים חדשים. תיכנסו לאתר של ש"ס, יש שירים לאריה דרעי בערבית, ואומרית, מה לעשות? כל הזמן יש שירים, מה זאת אומרת? אנחנו כותבים שירים במרוקאית כל שירים. זאת אומרת, הערבית המרוקאית יש לה, אני חושבת, זה עדיין מחללות. אני מקבלת גם רשימות מוואטסאפ של בני הצעירים שכותבים בערבית. זה לא מת. לפני שאנחנו מספידים, כן, גם תלמידה שלי, אתי, התלמידה שלי נתנה לי, שלחה לי בוואטסאפ רשימה שלמה של ביטויים בלובית, בערבית יהודית לובית, שהם
מעבירים ביניהם החבר'ה הצעירים. בכתיב שלהם, כן? אפשר להעיר? הערה אחרונה, כי אנחנו חייבים לסיים. אני חושבת כל הדברים האלה זה נוסטלגיה, אבל אם אני הייתי באירלנד, וסופרים גדולים כתבו, ניסו לכתוב בקלטי, וזה נעלם, כולם כותבים עכשיו באנגלית, פרסי הנובל של סופרים אירים זה באנגלית, וכמה שהם מנסים לחיות השפה הזאת, זה לא הולך. אבל יש לי חברה שהיא פרופסורית למשפטים, זה בשביל להחלך אני עונה, בארצות הברית היא מאירלנד והיא מדברת עם הילדים של הגייליק. אז זה עדיין קיים במידה מסוימת. תודה רבה לכולם ואתם מוזמנים לקפיטריה.